ערב טוב לכל הקהל הנכבד והיקר. התכנסתי פה ערב תחת הכותרת "השיבה שופטינו" הראשונה. יש שני רבנים חשובים שאני מכיר אותם מקרוב, רב קובי ורב קרטמן, שעוסקים בזה, מקדישים חלק מהזמן החשוב שהם לומדים בישיבה לתחום של קשר בין משפט התורה ואיך מדינת ישראל, איך שנזכה, תתנהג לאורה. הדבר לא פשוט. הרי יש לנו, מי שמתבונן בתורה בפרשת שופטים, הספורנו על המקום שפרשת שופטים, בהבדל בפרשיות הקודמות וחומש דברים, היא עוסקת בהנהגת ציבור. פרשיות הקודמות, איסורים הם איסורים אישיים פרטיים, איך שכל אחד ואחד בטוב פרט, אפילו אם זה ציבור שלנו וזה לא כלל ישראל. מה שאין כן, משפט, מלוכה, נביא, מלחמה, סנהדרין, זה דברים ששייכים לכלל ישראל. משה רבנו מצווה אותם פותח, שופטים ושופטים תדעניך בכל שורך. לאחר מכן התורה עוברת על נושא הסמכויות של בית הדין הגדול. כמו שרמב"ן מסביר, הרי בדרך הטבע אין דעות של כל בני אדם שווים. כמו שאין פרצופיהם שווים, ככה אין דעותיהם שלו. אז ניתנה לנו תורה, ניתנו על הסברים מפי משה רבינו. אבל בדור מן הדורות יכולה להתעורר איזושהי בעיה חדשה. עכשיו יש בעיה לדימוי מלכתא או במידות שהתורה נדרשת. אז שהיו ברמה כזאת שכל פעם שנתעוררה בעיה, הם פשטו אותה. ולכן באמת עד שמאי והלל לא מוצאים שהיו מחלוקות. פשוט לא היו מחלוקות. הרי באופן טבעי תמיד יש היו איזשהו מחלוקות. אבל אם הייתה מחלוקת, דבר הזה הובא לסנהדרין והייתה הכרעה. לאחר כן שהסנהדרין בגלל ירידת הדורות שנים, באופן יחסי אנחנו אומרים, אנחנו לא מגיעים לקרסוליהם, אבל הם לא יהיו בדקה כזאת שכל מה שהאישים יותר גדולים, אז ההשתוות שלהם היא יותר גדולה, זה פשוט. אין הכרעה, למשל בתלמוד. הכרעת התלמוד, אם התלמוד פותק, והלכת כהלל, או הלכת כמור, איזה דין תוקף יש בזה? אז הר"ן בדרשותיו כותב שהכרעת התלמוד זה לא הכרעה של סנהדרין, זה הכרעה של אחרי רבים להטות. והכלל הוא מה שהראשונים אומרים, שהדין הזה אחרי רבים להטות, זה דווקא עם כל אלה שמביעים את דתם ישבו בפורום אחד. אבל אם אחד ישב פה, אחד ישב שם, אז זה לא נקרא רבים. יכול להגיד, מסתבר ככה. אבל הכרעה אחרי רבים להטות, ואפילו אם התלמוד פוסק, והלכת כך וככה, אז זה הכרעה של תורה. כאשר רב אשי, הוא היה בן אדם עשיר, הוא כינס בזמנו את כל חכמי ישראל, והכרעת התלמוד היא ההכרעה שאחרי רבים להטות. מה שכן, בדור מן הדורות מתעוררת איזושהי בעיה, ואנחנו מחפשים מסברים. אז אחר כך מוצא בתשובות רמב"ן, רשב"א, ריטב"א, מאירי ועוד ועוד ועוד, ואולי שעשרים אומרים ככה וחמישה אומרים ככה. הוא נותן לפסוק כמו הרוב, זה לא הכרעה, אלא זה הנהגתי, איך אני אפסוק. ולכן, גם בתלמוד מוזכר, בדבר שלא הייתה הכרעה, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. אבל דבר שהייתה הכרעה בסנהדרין, אין דבר כזה שאחד יכול להגיד, אני אוכל. הרמב"ן כותב בשורש השני פסקותיו לספר המצוות, בתקופה שהיה יכול להיות זקין ממרי. אם אחד חלק על ההכרעה של הבית דין גדול, והוא רוצה לחומרה, היות והוכרע, הוא לא רשאי להפך אפילו לחומרה ללכת. זה הכרעה חד משמעית, מה שאתה עושה, זה לא דין טוב תורה. אז בדרך כלל אין הכרעות בתלמוד, רק הולכים לפי הרוב, אבל אני יכול להשתנות. זה כמו שאנחנו מסבירים גם כן, נגיד, אדם שבא מעידה ספרדית והוא נקלע לעידה אשכנזית, או להפך, אז נגיד, אז הוא נוהג מפי מנהג אותו מקום. אם הוא שייך לחכמי ספרד, ואמר רון בית יוסף עשה ככה, אז מה, כיוון שהוא עכשיו מסתרד, אז אם האמת הזאת, איך הוא נוטש אותה? אלא מה שהוא נהג ככה זה מדין הנוהגים. ועכשיו, כשלא יבוא לחוק, אז הוא נוהג כמו, אבל ברגע שאתה אחראי לא שייך, הביטויים האלה. בכל אופן, עד אז לא יהיו מחלוקות.
למשל, לדוגמה, ראיתי באחד ההסברים שהגמרא בבא קמא אומרת, חצי נזק צרורות, הילך תגמירי לה. אז אנחנו כולם נוגעים לפרש הלכה למשה מסיני. הרמב״ם, כשהוא מונה הלכה כמו סיני, הוא לא מונה את זה. מסביר הנציב בדת הרמב״ם, שהרמב״ם סובר ממש שבזמנו ששמואל הרמתי, ניתורה בעיה כוחו של שור שהזיק. האם זה כמו גופו, כמו רגל, או שזה פתור לגמרי. והם הכריעו מתוך סברה שזה חצי זה. זאת אומרת, הלכה שהייתה, שהוא עלתה הבעיה והכריעו, אז זה התמחלוקת. אם כן, גימני אומר כך, שדיני התורה נמסרו לנו לסרב לגדולה שיהיו מחלוקות והם יכריעו. היום יש הרבה דברים, אין לנו הכרעה בגלל שאין לנו סנהדרין, היא כבר בטלה 40 שנה לפני חורבן הבית, הוא בטלה. ותכף אחרי הציווי של הסנהדרין, כתוב, כי תאמר, הקים עליי מלך כל הגוי משל סילובת. הרמב"ם מונה את זה בתור מצווה, להקים שלטון בישראל. ולמה כתוב, כי תאמר מלבבך? מסברים המפרשים שצורת שלטון, זה קשה לקוף על הציבור. יש ציבור שרוצה שלטון מלוכני, ויש כאלה שרוצים, היום קוראים את זה דמוקרציה, אם כן הדמוקרציה, הם הפכו את זה לדמוקרציה דיקטטורית, אבל נעזוב כעת על הרשות שמתלוות לזה. אבל באופן כללי, אז לכן כתוב, אומרה, אם אתה תרצה שלטון יחיד, אז זהו זה, תמנה עליך המלך. לכן כתוב, וכי תאמר, לא כתוב, אתה חייב. אם כן, הרם בדרשותיו אומר, מצרנית פרשת המלך לפרשת סנהדרין הגדולה. למה? כי סנהדרין הגדולה זה חוקי התורה הקבועים, ואצלנו רבותיי, כל החוק זאת אמת פנימית, כמו שחז"ל תמיד בתלמוד דיברו בנקים, דינים אמונות. מה אדם חושב במציאות כזאת? מי שמכיר מלמד מסכת פרק המפקיד. אז כתוב שם שאיך הוא מקנה לו את הכפל, איך המפקיד מקנה את הכפל לזה, אז הוא אומר, לך שתגנב, אז שעה אחת קודם זה, ואחרי זה כבר עומד, הוא קים את האחרת. הרי בפועל, אם תשאלו את בני אדם עצמם, אז הוא בכלל לא חשב על זה דבר כזה, אלא מה פה חכמים ירדו לעומק דתו של אדם, מהו באמת רצונו הפנימי בנסיבות כאלה, או דבר שלא בא לעולם. חכמים סוברים שאדם שחי במציאות שלנו, כשאתה מדבר איתו על דברים שלא בעולם, זה לא משמעותי, זה חיסרון בגמירות הדעת, דבר שלא בעולם. רבי חולק בזה. אז חכמים אצלנו המשפט הוא מהי האמת. ובאופן כללי אצל הגויים, הוא עבר לחוק או לא עבר לחוק. יכול להיות שהוא שקר אבל הוא לא עבר לחוק. פעם שמעתי עורך דין אחד, יצק עבריין ידוע שהוא שקרן וכל זה. אז אתה מאמין לו? אני לא דן אם הוא צדיק או לא צדיק. אני דן אם הוא עבר על החוק או לא על עבר החוק. בחוק כתוב שאדם לא ייתן ביתה במישהו ברגל ימין. והוא נתן בשמאל. לא. הוא לא עבר על החוק. למרות שזה עקום אבל... אצלנו המשפט הוא משפט של תורה של אמת. ומה שיש אצל הגויים זה... לפי הרצון, לפי רצונו, עמכו לחזק. הוא עין ואפס, אבל מחול לחזק. לכן מצרנית, כלומר, דיני התורה, דיני חושב משפט, דיני טוי וניתן, שהם כלולים אצלנו בתורה, איפה זה כלול? אז שיאמר כי הוא זה פרשת משפטים. חז"ל למדו מפה את הדין של מוידה ומיקסטן שחייב שבועה. ודין שני, כל יסודות של טוי וניתן, נגיד יש בתלמוד, מחלוקת אמוראים, בורי ושמא, אם בריא עדיף או לא. ראובן טוען, נשיאו, אני הבאת לך אלף זוז. שמעון אומר, אינני יודע. אז יש רב הונא, הוא סובר שהוא חייב, בור יהודית, הוא סובר שזאת היא האמת. ואילו רב נחמן, הוא אומר, חזקת ממון היא עדיפה. הם נחלקו בספרה, זה לא יש חומרות. בממון כולה לזה, חומרה לזה. הם נחלקו בספרה של תורה, מהי דין התורה? אחד אומר שזו האמת ואחד אומר שזה. אלא מה, לא הייתה ההכרעה, אז לא הייתה סנהדרין. אלא מה, אחרי זה יש לנו כללי פסיקה, הלכת רב נחמן בדיני. אבל מה אנחנו זוכים בזה עניין של מלוכה? אז אומר הרם שמשפטי התורה אין משפטים קבועים לנצח. מלכות היא עושה תקנות בהתאם לצורכי
אותו דור. ויש חיוב לשמונן. אני צריך לשאול בנוקדו, מי שלא שומע מלכות, הוא עובר, הוא חייב. אבל זה לא אומר שזה רצון השם, שזה יהיה ככה. הרי היום יש הצגה כזאת שמוציאים למישהו צף הגבלה. שמעתם דבר כזה? שמעתם. הראשון שהוציא זה היה שלמה ולך. הוא הוציא, איזה חיפש לו אילה שהוא יפר את הצו ואנש אותו. אבל זה היה לטובתו, כן? לטובתו, כן. אז פרובל, יהיה דבר כזה. אבל אתה, בזמן שהמלך אומר, המצווה היא לשמוע לקולו, אבל זה לא אמור את מה שהוא אומר שזה רצון השם. והאמת היא, יש כאלה שמסבירים שגם תקנות חז"ל, הרי יש מצווה לפי הרמב״ם שכל תקנות חז"ל, אם אדם עובר עליהם או כל דרבנן, הוא עובר על לא תעלות, לא תעשו מדאורייתא. אבל אז אתה יכול להגיד שזאת אמת מוחלטת אלוקית? ואולי חלילה הם טעו, אנחנו יוצאים מתוך הנחה שהם לא טעו. לכן זה לא נצחי, בזמן שזה קיים, בסנהדרין בדור אחר יכולים לבטל את זה, משהו אחר, אבל בזמן שזה קיים, יש חיוב לשמוע. אם כן, פרשת המלך היא מצרנית, שהמלכות, אם היא רואה צורך לתקן תקנות לצורך לשפר את חיי המסחר. ניקח לדוגמה. לפי התורה ולפי תקנת חז"ל, דבר שלא בא לעולם, אדם לא יכול לקנות. היום, בחיי המסחר, אם אתה רוצה להפעיל, בכל היום שיש מפעלים שהוא מזמין עצים משוודיה, היום עוד לא נתנו את העץ הזה בכלל. אז זה דבר שלא בא לעולם, שהוא יספק לו 10 שנים, וכל חצי שנה שולח לו אונייה עם עצים, לפי דין תורה, אין חנות של קניין. אבל אם המדינה, זאת אומרת המלכות, ולא רק מלכות בצורת שלטון של מלך, הרב קוק כותב במשפט כהן גור, בגמר גמר קוראים ד', שאם מה שנקרא היום מועצת העם, מה שהיה במלחמת השחרות, מועצת העם הזמנית של הציבור, היות והם ייצגו את הציבור, והם הכריזו גיוס, שכל אחד מי שיש לו רכב מגייסים אותו לחודש, או וכדומה. להם יש סמכות, זאת אומרת, סמכויות של מלך עוברות על העם, אבל דיני מלך זה דווקא של דוד המלך שהוא זכה במלכות, אוי, משכו אותו, אז משהו אחר. אבל הסמכות, ויש להם תוקף ותקנה, אומר על סמך היסוד הזה, ערוך השולחן, אם מדינה מסוימת מחוקקת חוק שבחיי מסחר, אדם יכול, זה מחייב אותו גם בדבר עתידי. זה לטובת, זה לא נקרא נגד התורה, יש לזה גם שר בעין גמר. כל דבר שזה לא נגד דין של תורה, אלא אני מדבר אלה שעושים את החוק, אבל אנשים רציניים, לא ששותים קקקלה ואחרי זה עושים חוק. מדבר שהשקיעו חשיבה אמיתית שזה לטובת הציבור. אז זה תוקף מהתורה. מדורה הייתה באמת, לפי דין חז"ל, דבר שלא בא לעולם, אדם לא יכול לקנות. אבל אם המלכות עושה את זה, זה אפילו יותר חזק מאשר סיתומתה. כך אומר ערוך השולחן. אז דברים כאלה, או למשל גרמה. גרמה או גרמה, לפי שתתרה שזה אותו מושג, רק מה שחייבו לשלם קוראים לזה בשם גרמה. ויש מחלוקת ראשונים עם החיוב לשלם, זה דאורייתא או דרבנן. שיטת הרצפה בתוספות שזה דרבנן. כל נזק שהוא מצוי, חכמים מצאו לנכון לחייב אותו, והרמה מכריע כמו הרצפה. היום, אם לא מחייב בגרמה, אז זה יפקירות גמורה, בגלל שאין יראת שמיים. בזמנו שאברהם אבינו היה חוק שאסור לפגוע באדם. אין יראת אלוקים, והרגוני. אצל ערבים גם להם יש חוק שאסור להרוג בן אדם, אבל זה לא שווה את הנייר שכותוב עליו, אתם מבינים? אצלם יש לזכות. לא כל שני וחלק, כל יום כמעט. ומישהו אומר שהם רוצחים, הוא, זו הסתה גזענית. אסור לומר עליהם שהם עם רוצחים, נכון? כי זו הסתה גזענית. אם כן, יש דברים, מה שחז"ל קבעו, ויש דברים שהמלכות מותר לעשות לצורך שעה יראה. אם זה לא נוגע לדין התורה, אז יש לזה תוקף. למה אני מדגיש את זה? כי יש כאלה שחושבים, התורה היא קלריקלית, היא בתקופת ימי הביניים, זה לא... היום צריכים... אם באמת צריך, וזה לטובת הציבור, אז אם המלכות או הכנסת, אלה חברי כנסת אמיתיים, לא קידומו האישי, אלא אמיתיים, הם קבעו שבמקרה כזה כן לשלם או לא לשלם,
אז זה תקף גם מדוריתא, כי זה לטובת הציבור. אז לא צריכים לחשוש, נכון? אצלנו יש דברים שזה לא ניתן לשינוי. אני אגיד לדוגמה. לא, שכן ניתן לשינוי. בתקופת הקטנות, שני אנשים שהיו גרים אחד בית ואחד עלייה, והגג של עלייה הוא פתאום דולף. מי צריך לתקן? התחתון אומר, אני מוגן, יש לי רצפה, גירה, נסבל, תתקן אתה. אבל היום שיש חוק של הבתים משותפים, שמה שנשאל הגג, או הקירות החיצוניים, אם הגג דולף, או שצריכים לזבט את הגג פעם בחמש שנים, גם הדייר שגר למטה, זה רכוש שלך. אז זה לא נגד התורה. אז זה שגר בעליון, זה שלא. היום עושה אותו שותף. אם הוא שותף, הוא נכנס לבדה אחי. אז זה לא נקרא נגד התורה. המציאות משתנה לחיוב, אבל זה לא נגד. אז דבר כזה, אם רואים שזה צורך לטובת הציבור, אז ודאי שהמדינה, הממשלה יכולה לחוקק חוק, ולמרות שאז בעל הגג היה פטור, בזמננו הוא חייב, בגלל שאתה דעה אחי, אתה נכנסת לשיתוף הבא בדברים האלה. ירושת הבא זה דבר חמור. הרב קוק כותב אחד המקומות, זה התורה קבעה שזה נגד התורה ממש. זה לא תלוי בדעתו של אדם. פה אתה שותף ופה אתה לא שותף. התורה קבעה מי יורש. אז הם בכוחות, באלימות, מכניסו את זה והפקיעו את זה מהאבא, מהאבא, מהבן, מהבנים. ודאי שזה נגד התורה. יש בתשוב. מי שמסתכל את יוסף כ"ו מביא תשובת הרשב"א, הוא אומר, אם נדון לפי הערכאות של הגויים, אז אנחנו יכולים לסגור את החושב משפט שלנו. בייחוד בירושה, מה זה שייך למלכות? איך הוא ירש? מה זה שייך? פה הוא מזיק, אז אם אנחנו לא נחייב גרמה, אז הציבור יסבול. פה אם יחלקו את הירושה כך וכך, מה זה שייך? אנחנו לא מדברים אלה שיש להם עבודה זרה שיש מה שוויון. נזוב את זה, כי הם יכולים מבחינה אמת. אז זה נגד התורה, ברור. אם עשו חוק בירושה נגיד, זה נגד התורה. יש עוד מקרים שנגד התורה, אבל אני אומר באופן עקרוני, אם דברים לטובת הציבור, כמו לדוגמה כמו קניין דבר שלא בא לעולם, או חיובי שותפים, כשאתם נכנסים לבית משותף, מהם המחויבות שלכם, או מהם הפטורים, זה יכול להיות, אני בנקודות, וזה לא שייך. מה? אסמכת לא קניה, נכון? אז אם המלכות תגיד שזה כן קניה, כי זה לטובת חיי המסחר במדינה, אני חושב שזה יהיה תופס. זה לא נגד התורה, אתה מבין? נגד התורה זה כמו בת, היא לא יורשת, וממד, זה לא תלוי בדתם של בן אדם, אבל פה זה תלוי בעובדה. אם כן, זה מה שנוגע לדברים כאלה. אז עכשיו תראו. הנושא הזה של משפט במדינה, אין לנו כמעט, אין לנו מקורות בחז"ל שהתייחסו לזה. לא הייתה לנו מדינה. ואיך דנו? כמעט אין. זה כמו שהרב זצ"ל כותב באחת העדויות, נגיד היום כשאחד מאשימים אותו ברצח, אומרים אולי הוא לא היה שפוי, אולי הוא אחד. מה, חז"ל וסנהדרין התחשבו בנושא? מן הסתם אומר שהתחשבו, רק אנחנו לא יודעים, לא יודעים. אין לנו דברים האלה, אנחנו מחדשים. לכן, קודם כל אני רוצה להגיד יש כוח. לכל הגופים, ראיתי שם בעבודה, יש שבעה גופים שמטפלים בנושא של המשפט עם המדינה. ברור שאנשים שכל אחד אולי יש כאלה שעוסקים בכל התחומים, יש כאלה שעוסקים בתחומים מסוימים, כן? אז ודאי שכולם יברכו ויעמדו לברכה לכונן. והיה זמן שהיה במשרד המשפטים, היה מחלקה, קוראו את זה משפט העברי. אני לא רוצה להגיד משפט עברי. אצלנו עברי כתוב כי תקנה עבד עברי. למה לא כתוב כי תקנה עבד ישראלי? אומרים המפרשים, אם הוא יתדרדר על מצב כזה שהוא שולח יד, חוץ מזה שיש לו עברי, אין לו המצד הישראלי. המצד האמת. היו צריכים לגלוז את זה, משפט התורה. הרחוב, זה מה שהרחוב מבין, לכן כותבים. אז עסקו והתחילו לטפל בנושאים האלה, ואשרי כל מי מהגופים האלה שהוא פועל בדברים האלה כדי להחדיר את המודעות, כי יש כאן נגיד בתי דינים, דיני ממונות,
אז צריכים להודד את זה שיהודי יש לו סכסוך עם השכן שלו, אם הוא עבד או שהוא עשה מדידות פה, הוא חרק מסמכות הבנייה, כל זה. יש על זה, ודאי שצריכים לדון לדין תורה. אלא מה, יש התנגלות מצד בית המשפט העליון לקרסם עד כמה שאפשר במעבדם של בתי דין. בהתחלת המדינה, בתי דין היו לדון, לא בקריאה, אבל לפחות גם דיני אמונות. הם הפקיעו את זה. הם היו יכולים להפקיע יותר, היו אולי מפקיעים, ולמה? לא יכולו יותר, אבל ברור שצריכים לדעת את זה. עכשיו תראו, בתפילה אנחנו מתקנים, תיתנו לנו קדמוננו, והשיב השופטייך כבר ראשונה, ויועציי כבר תחילה, ועשר ממנו יגון ונחה. תראו רבותיי, חז"ל תיקנו להם תפילת 18 לפני כ-2500 שנה. תפילה שתיקנו אז היא תקיפה למשך עשרות דורות. יהודי בכל מקום שלו, זה דברים צורכי כלל ישראל לפי ארץ ישראל, גם בקשה לגשמים. אתם יודעים שאנחנו פוסקים כמו שיטת הראשונים, שאפילו בחוץ לארץ, כמו אנגליה או צרפת, הם צריכים גשם בקיץ, לא בחורף, הם לא יגידו זה בברכת השנים. להם יש דין של אישיים פרטיים אינדיבידואליים, מושג של ציבור, זה צורכי כלל ישראל. אם הם צריכים על הגשם, ישבצו את זה בשומע תפילה. כי צורכי זה כלל ישראל. אז אנחנו מתפלים שהשם ישיב את קיבוץ נדחי ישראל, שהשם ישיב את מלכות ישראל, שהשם יזכה אותנו בבניין המקדש. ואף אחד, אין שם ביטוי כזה, כמו שכשמתפלים ושיבה שופטים כל ראשונה, ועושים בבניין מועל. למה דווקא פה שיבצו ועזב בבניין מועל מלאכה? תראו, יש לנו שדקות. כי בציבור, אני אוהב שזמן זה יזכות זמן, אסור שיהיה בטלנות. זו אחת הסיבות שמשיח לא יגיע, לא מגיע. והיה כתוב, ואף הפי שהתממי, אבחות זה, למה הוא מתממי? אתם לא עומדים לא הזמנים. כשהשליח ציבור קובע שקובעים בזמן זה תפילה, אתם באים כשהשליח ציבור כבר אוכייס, כי בסוס בא לו, פורטר הרם. ויש כאלה שמדרים כשהשליח ציבור כבר אוכייס, והאופנים חייס הקוידש פורטר הרם. אז אתם לא עומדים לא הזמנים מה אתם רוצים ממני. אז מה רציתי להגיד? למה כלומר? נגיד, בזמנו של רבי יהודה הנשיא, הייתה תקופה, אתה אומר, תקופה שקטה. לא היה שלטון יהודי, לא היה בית מקדש. רבי היה חברו של אנטונינוס, והרומים לא נקסו את עם ישראל. חיי היום-יום יוכלו להתנהג, היה אוטונומיה והיה בזה. אבל אם חיים במדינה, שהמשפט הוא מובט ואין צדק ויושר, אז כל אחד ואחד על כל צעד ושעל חש את זה ברחובות. לכן פה הוא מבשר ממני יגונך, זה יותר גרוע מאשר שאין מלכות ואין מקדש, אבל חיי היום יום של הפרט יכולים איכשהו להתנהל. לכן פה חז"ל תקנו את זה ולא קרה. היות ואני מבין שאני מוגבל בזמן מהרב יאיר, אז אני אסיים, כי צריך את הסיפור הזה אסור. מניין מזקן שלא יטריח כתוב גם כן. גם עליו יש חיוב כזה. חובר, אני רוצה לאחל שמהכינוס הזה תצא התעוררות וקביעה לעם ישראל, שאנשים יהדרו אם יש להם סכסוך אחד עם השני, אם הוא עבד אצלו, או מכר לו, או רימאות, כל מיני דברים בעניינים מאוד, שיבוא לדין תורה, שיפסקו לו, וכמובן שדיינים שפוסקים, הם ייקחו חשבון גם לדברים האלה. תנאי דיור, חוק הגנת הדייר, היות ודת וכך, יונחה וישתו, הכל זה נכנס בכלל שיקולים, דייר רציני, ודאי שמכניס את אמגר, או דבר שלא, פיצו כל הדברים האלה צריכים להיות. ואין לי ספק שאם הדברים האלה יצליחו ויחגירו לאט לאט, שזה יקרף את קץ גלותינו, אחרי זה אומרים, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. צדקה באמת יש ברוך השם די הרבה בעם ישראל, אבל משפט אין אצל כולם עדיין המודעות שבדיני תורה, בדיני ממון אם יש לו, אני לא מדבר משפט הפלילי, משפט הפלילי גם לפי דין תורה, השופטים יכולים לדון, הוא נסע במהירות, נותנים לו קנס 1,000 שקל, זה לא נגד התורה, זה תיקון חיי חברה, זה גם לפי דין תורה,
ומסיעים על קיצתם כתוב. או לפעמים יש מה שמשל, נגיד חברת מוניות. אז הם חלקו בעבודה, זה עובד פה, זה עובד פה, זה עובד שם. ואם אחד יש איזה סכסוך ביניהם, אז הם, יש סעיף כזה שראש האגודה הוא ישפוט לפי שיקול דתו. איזה גדל של מערכת המשפט. כן, זה מבין שוט רבי עקיבא איגר, ששם היה גם כן עגלונים וככה, אז גם פה עם העגלונים או בעלי העגלה יחליטו ככה וככה, זה לא... אבל נגיד שאני מקבל עצמי את המשפט האנגלי, זה ברור שאני אגיד. לכן, אני כבר מודד מהם בזה. לכן אני רוצה, קודם כל, לכן הצלחה לכל באי הכנס, וכל אחד בתחום שהוא עושה, שכל בוח הוא יעזור לו, ויצליחו לקדש עם שמיים, לקרב את עם ישראל לתורה, שהציבור יראה שפה האמת היא שקובעת, ולא אם הוא עובר לחוק או לא עבר לחוק, אלא אם הוא צודק או לא צודק, ובזכות הדברים הללו נזכה שהקדוש ברוך הוא ושיב השעותיי כבר ראשונה, ויצאי כבר תחילה, ואכן יקרא לך אל הצדק כביאה נאמנה. עלו והצליחו בדבר הזה.